היום אני אלמד אתכם להכין פודינג צ'יה בטעם חלבה. כדי להכין את הפודינג נצטרך כוס חלב שקדים או כוס של חלב צמחי אחר לבחירתכם, כמו חלב סויה או חלב שיבולת שועל. נוסיף גם 3 כפות זירי צ'יה. את הזירי צ'יה תוכלו למצוא בחנויות תבלינים או חנויות טבע. בעזרת מטרפה נערבב טוב טוב במשך דקה. נוסיף 2 כפות טחינה גולמית מלאה או מסומסום מלא. ונוסיף גם 2 כפות סילן, סירופ תמרים. וכפית תמצית וניל. נערבב שוב במשך דקה. ונמתין 5 דקות. לאחר שהמתנו במשך 5 דקות, נערבב שוב במשך דקה. נעביר את הפודינג לכלי אטום או צנצנת עם מכסה. ונשאיר במקרר למשך 3 שעות או למשך כל הלילה. לאחר כמה שעות במקרר, הפודינג יקבל מרקם דומה לג'לי, וזה סימן שהוא מוכן לאכילה. ברגע שהחלטתם לאכול את הפודינג, אני ממליצה לכם להוסיף פרוסות של בננה ולזלף קצת סילן מעל. או לשים קוביות של תפוח ירוק וסילן. תנו!